שלום לכולם, שמי אורית הרץ, אני מעצבת פרחים בעלת הסטודיו ללימודי עיצוב שזה רק פרחים ומעצבת זה רק על הייחודיים. היום כשחג שבועות אוטוטו כאן, אני רוצה להציג לכם, להדגים כיצד עושים זר לראש, כמו הזר פה שיש על הגובה, שהוא זר די פשוט לעשייה. את כל החומרים שאני אדגים לכם כאן ניתן להשיג בחנויות יצירה. אני אעבוד פה על חוט ברזל עובי אחד, אני אשתמש בסרט טייפ, שאני אשתמש פה בגוון ירוק כי הוא פחות דומיננטי ומתחבר לפרחים, אבל ניתן להשיג אותו בגוונים של לבן, חום, ורוד, תכלת. אתם תחליטו בהתאם לקונספט של העיצוב. יש לי פה את הסרט סטן, שהסרט סטן בעצם יאפשר לי ליצור מצב שאני יוצרת זר לראש בגודל אחיד, והוא יכול להתאים גם לילדים וגם למבוגרים, כי אנחנו מתאימים את הגודל הראש עם הזר. הפרחים שאני אשתמש בהם פה היום זה גיפסנית, גרספידיה, חרצית קרמית ירוקה וחרצית לבנה. מה שאני עושה לפני תחילת העבודה, אני משרה את הפרחים ואת הירק כ-3 שעות במים. הסיבה של ההשראה ל-3 שעות במים זה בעצם כדי לתת לפרחים לספוג את המים ואז להאריך את תוחלת החיים שלהם. לפני תחילת העבודה אני אוציא את הפרחים מהמים אל נייר סופג, אני אייבש אותם בצורה כזאת שבעצם אחר כך ניתן יהיה לעבוד איתם. חשוב לקחת בחשבון שהטייפ שאנחנו עובדים איתו הוא לא סופג מים, ועל כן חשוב לייבש את הפרחים ואת הירק, לתת לו מספיק זמן להתייבש לפני תחילת העבודה. אני אעביר אותו לנייר סופג כשהוא ייבש יותר ואני אתחיל לעבוד. אני לוקחת את החוט ברזל שלי ולוקחת את הסרט סטן ומחברת אותו לחוט ברזל, עוטפת, מלפפת אותו סביב החוט ברזל. בעזרת הטייפ אני מחברת אותו אל החוט ברזל. השלב הראשון של הטייפ שאני עושה, אני מגלגלת אותו סביב עצמו ואז אני מתחילה לרדת כלפי מטה. בצורה כזאת. ואני אחתוך את זה ואני אתן ליפוף נוסף, וזאת על מנת לוודא שהסרט תפוס בצורה טובה ולא יתפרק ברגע שאנחנו קושרים את הזר לראש. אני רוצה לבדוק אותו, אני בודקת, אני רואה שזה בסדר ואני יכולה להתחיל לשזור. מה שאני עושה עכשיו, אני לוקחת קבוצת גיפסנית, מחברת אותה אל חוט ברזל. סרט ליפוף הוא קצת דביק, אנחנו צריכים מדי פעם לראות שהאצבעות לא נדבקות, ותופסת את זה בצורה כזאת ומתחילת הליקוף. התחלתי את השלב הראשון של הגיפסנית וחיברתי אותה. אני רוצה להוסיף קבוצה נוספת. הגיפסנית נותנת איזשהו בסיס תחרתי לזר, זה נראה ממש כמו תחרה. זה רקע שהוא רקע מאוד יפה, הגיפסנית מאוד מאוד עמידה, זה פרח שהוא עמיד, והוא גם לא יקר. אני עוברת לחרצית קרמית, משלבת אותה על הגיפסנית ומלפפת. כשאני באה ואני עובדת עם הפרחים, מאוד מאוד חשוב לראות שאין לי עלים על הפרחים, זאת אומרת שהגבעול ריק מעלים וניקיתי אותו. הסיבה היא כי אני לא רוצה ליצור מצב שהעלים יהיו מתחת לסרט ליפוף, לסרט הטייק, ובעצם ליצור מצב שיש איזושהי בליטה, שהיא בליטה מיותרת ולא אסתטית. אני ממשיכה ברצף, בצורה כזאת, אני אוסיף עוד גיפסנית וממשיכה. אני אשלב עכשיו את הגרספידיה. השיקול שלי בבחירת הגרספידיה גם פה זה איזשהו כפתור, כדור, פרחוני, אני לא יודעת איך לקרוא לזה, שהוא מאוד עמיד והוא ישרוד המון המון זמן, הרבה פעמים הגרספידיה אני לוקחת ואני מייבשת אותו ואז זה מאוד מאוד יפה. ואני מלפפת את הגיפסנית ואני הולכת ככה באופן שהוא אופן רציף. קבוצות. האורך של החיתוך של הגבעול שאני עושה הוא עד 2 סנטים
ולא יותר מזה. ברגע שאני עושה יותר מזה, זה יכול ליצור מצב שהגיבולי קרה לי כשאני אשים את הזר על הראש. אז 2 סנטים זה אורך שהוא אורך מצוין, כדי לתת לי את האפשרות גם לתפוס אותו בצורה טובה וגם שהגיבולו יקרה. אני רוצה רגע לדבר על הפרחים שאני בוחרת. כשאני באה ואני שוזרת זר למבוגר או זר לילד, שיקול בחירת הפרחים פה הוא מאוד חשוב. כשאני עובדת בזרים של ילדים, מאוד מאוד חשוב לקחת פרחים שהם פרחים קטנים ולא גדולים, כדי ליצור פרופורציה בין הזר לבין הפנים וגודל הראש של הילד. ברגע שהפרחים הם נורא גדולים, זה נראה מצחיק. לעומת זאת, כשאני שוזרת את הזר לאדם מבוגר, אז המבחר שלי של הפרחים הוא גדול יותר, כי אני יכולה להשתמש עם פרחים גדולים יותר, כי זה פרופורציונלי לראש שלו. ממשיכה ככה ויורדת כלפי מטה. אני אעבור עכשיו לחרצית לבנה. ואני כל הזמן תופסת ויורדת כלפי מטה. חזרה לגיפסנית. יורדת. הירידה עם הסרט ליפוף בצורה אלכסונית היא בעצם מה שיוצר את המצב שזה תופס טוב את הפרחים וזה מדביק בצורה איכותית את כל החומרים אלא מאגד אותם כזרע. אני אחזור חזרה אל הגרספידיה. גם בגרספידיה יש לי פה גדלים שונים של כדורים. אני אבחר את הגודל של הכדור בהתאם לאדם שאני שוזרת לו. במקרה הזה, הזר הזה יהיה לילד, אז הכדורון יהיה קטן יותר. בצורה כזאת, נמשיך עם הגיפסנית. נחזור לחרצית הקרמית. אז זה השלב שאני יכולה לסגור את הזר. סגירת הזר בחלק הסופי, אני לוקחת שוב את הסרט ספן, כמו שהתחלתי בהתחלה, תופסת אותו עם הטייפ, בצורה כזאת, וחותכת. אני אעשה את זה חזרה פעם נוספת, כי מאוד מאוד חשוב לי שהסרט סטן פה יהיה תפוס בצורה טובה. ויש לנו פה את הזר מוכן. לסדר אותו על הראש. ניקח את הדוגמן שלנו. וקושר את הקשירה מאחורה, בעצם נעשית בהתאם לגודל הראש. זהו, עד כאן סרטון ההדגמה לשזירת זר לראש. אתם מוזמנים לבקר באתר שלנו ב-www.oh.com. מאחלת לכם חג שבוע שמח, אורית הרץ.